קל זה אחלה תנו להם את הוודקה, תנו להם את השחקה תדברי על המטה, השאיר את זה מחוץ לחוק תרופות את המקל, מקום השן מחר אינטרס זה שקוף ולכן זה מכיס ביותר, לבם וחמתם את הקנאביס נשחרר, אנחנו לא פושעים, אין סיבה להתייאש באמסטרדם כל שתבקש נעשן את זה חוקי, נעשן את זה חופשי זה יורד את הפשע בקטע אמיתי תסתכלו על חמודי, תסתכלו גם על אובמה מודה שהוא ישן ולא עושה מזה דרמה האוויר אני עברת, שלום רחנית מזרח תיכון חדש, זו התוכנית בנות!